בקיצור, שוב הגיע בוקר. השעון של אופק מצלצל כבר שעה וחצי. הבנות צעקו לקום מחוץ לחדר. הלכתי לצחצח שיניים. שוב לא מצאתי את המברשת. צעקתי. אופק! שמתי חכי. הלכתי לבית ספר. נכנסתי לשיעור. המורה הוציאה לי 2 ילדים. ניסיתי ללמד אותם חשבון. אני לא יודע חשבון. הם רצו להרביץ לי. הם הרביצו לי. צלצול. יש הפסקה. שיחקתי בזה, וגם בזה. ילדה נתלית לי על הכתף. חזרתי עם שריטות. באתי לאכול צהריים. שוב המקרר ריק. ליאור גמר את הכל. נכין אורז. אכלתי אורז. אדם התחיל לנגן. כולנו התחלנו לנגן. רוני הלכה לאכול סנדוויץ'. היא בטח תרצה חברה. פרחתי. הסתכלתי בשעון, 0.5 שעה לפעולה. אין לי פעולה. קח חבר. יש לי פעולה. חניכים לא הגיעו. אין לי פעולה. חניך אחד הגיע. יש לי פעולה. עשינו מסדר. פוצץ מסדר. יש חוגים. מעביר חוג גיטרה. התחלנו לפני חודשיים. לימדנו אקורד אחד. עברו חודשיים, עדיין יודעים רק אקורד אחד. ירדתי אל המגרש. ילדים משחקים. הצטרפתי. הפסדתי. הבנתי שאני צריך להתאמן. הלכתי לים. ראיתי זקנה. שאלתי אותה אם היא רוצה לשחק כדורגל. התחילה לדבר ברוסית, אז עזבתי. התאמנתי בים. הפסדתי שוב. הבנתי שכדורגל זה לא בשבילי. חזרתי לדירה. המקרר עדיין ריק. יש מאפייה. המאפייה נסגרת ב8. עכשיו 7:30. יש זמן לראות פרק. נזכרתי ב5:55. מהר יצאתי למאפייה. הגעתי ב8:05. מאפייה נסגרה. אני עצוב. עזרת בלי כלום? החלטנו לצאת. מחכים לאוטובוס. קו 3? לא. יצאנו לנשיא. היה רועש. קו 3? טוב, נו. תמיד כשאני מגיע למרינה אני נזכר שאסור להיכנס לפה בלי חולצה, בגלל הפעם ההיא שניסיתי להיכנס בלי חולצה. סליחה, אסור להיכנס בלי חולצה. עברנו לסקובר. לא היה מקום. מצטערת, אין מקום. ידענו שהיא משקרת, אבל עזבנו בכל זאת. ניסינו בדלילה. היה קר. מרגישה כמו קרתי כבר מקפיד. חזרנו לנשיא אקספרס. היה כיף. נכנסנו לדירה. נזכרתי ששמתי מכונה. הלכתי לישון. בקיצור, עשיתי שנת שירות באשקלון.